ברכה, מה נשמע מותק? איך את מרגישה אחרי אתמול? אני גם עובר מחלקה. יופי, לאיפה? שיקום. שיקום זה סימן טוב. באתי לראות איך את מרגישה, איך עבר הלילה? סביר. סביר? לא הצלחת לישון? איך עבר הלילה? הלילה יקשה. מה שבעצם מיוחד בתפקיד הזה, זה בעצם... זה שהמטופל מתאשפז פה, דואגים לו לצרכים הרפואיים שלו. אני באה לדאוג מעבר לצרכים הרפואיים שלו. אני פונה אליו פעמיים ביום, אני מגיעה אליו, אני יודעת שהוא נמצא שם. הוא לא צריך לקום ולשאול את השאלות, ולגשת לדלפק, ולשאול את המזכירה. תראה, פעם ראשונה יש מישהו שכל התפקיד שלו זה להקשיב, ולנסות לסייע. זה היתרון הגדול שאני רואה לפחות בתפקיד. זה עולם אחר. אנחנו שיבה. אנחנו משתייכים למועדון מאוד מאוד אקסקלוסיבי של טופ 10, וככאלה יש לנו סטנדרטים מאוד מאוד גבוהים. חשוב לנו, כשבחרנו אותם, היה לבחור אנשים שהם מגיעים איתם אמפתיה, סקרנות לגבי האחר, אכפתיות אמיתית לאנשים שהם באים ברצון לתת שירות, בחדווה, באכפתיות אמיתית מהאחר. הם פתאום מרגישים שיש מישהו שאכפת להם מעבר לדבר הרפואי. לפעמים האחיות באמת והרופאים טרודים בטיפול של המטופל, בתרופות, בבדיקות שהמטופל צריך לעשות, ולאו דווקא מסתכלים על הצרכים הבסיסיים והסוציאליים של הבן אדם, ופה בעצם קרין נכנסת לתמונה. התמיכה שהיא נותנת כאן לכל האנשים במחלקה, לכל בן אדם, היא רואה אותו, זה כמו רנטגן, היא פשוט רואה את הבן אדם מהנשמה שלה, מהנשמה שלו, ותומכת בכולם. וכבר נהיה פה משפחה, אני רואה פה אנשים שנגשים אליה כל הזמן, עם נשיקות, עם הכל. עוזרת, תמיד שואלת, מתעניינת. לבד שירות, באמת אין שנייה לה, נשמה. היה לי מטופל שנתנו לו איזושהי בשורה על איזושהי מחלה, והם קיבלו את המכתב מאוד מאוד מפורט מהרופאים, מה יש, מה הולכים לעשות, מה הטיפול. קודם כל אשתו נכנסה לשוק, לא הבינה במה מדובר. לקחתי את המכתב, התחלתי להקריא ובעצם להסביר בעצם מה המכתב אומר. שאלה אותי שאלות. הסברתי לה מה התהליך, מה בעצם הרופאים התכוונו, למי הם צריכים לפנות, והיא ממש הרגישה שסוג של ירדה לה אבן מהלב, כאילו היא קיבלה בשורה מאוד מאוד מפוצצת אפשר להגיד, ופתאום כשישבתי והסברתי לה, בגובה העיניים היא הרגישה שמשהו לא כזה נורא, בסדר, כאילו אפשר להתמודד עם זה ויש מי שילווה אותי. והדבר שהכי ריגש אותי וצמרר אותי, זה שהיא ביקשה ממני חיבוק. ופשוט כאילו חיבקתי אותה והרגשתי שהיא זקוקה לזה באמת, כאילו זה רק נתן לי אינדיקציה כמה התפקיד הזה באמת חשוב, כמה הם צריכים אותנו, כמה הם לא מבינים, כמה זה רופא או אחות שניגשים בדיוק לשתי דקות כאילו רק להסביר מה יש לך מבחינה רפואית, והם לפעמים נשארים מתוסכלים וחסרי אונים, ובגלל זה אנחנו פה.